די, בטוח בית המקדש ייבנה. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. ואירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם. שני הפסוקים האלה יש בזה המון המון תוכן והמון המון ביאורים. נו, נעשה קצר. קודם כל התחיל אלוקים. אך אמר לו אני השם הוויה. דבר אלוקים זה לשון דין, קשה. וגם דיבור, וידבר. גם וידבר, גם אלוקים. אחר כך ממשיך, ויומר, זה אמירה רכה, ואומר לו, אני הוויה. מה היה? כיוון שמשה רבנו התווכח עם הקדוש ברוך הוא. ובפלא הגדול, כל המפרשים עומדים תמהים. אלא משה רבנו לא היה כמו ענב מכל האדם. איך היה מדבר עם הכי פשוט שבישראל היה שם את עצמו כמו תולעת לפניו. וכשהם מתלוננים עליו הוא אומר, ונחנו מה? כי תלינו עליו. אברהם אבינו אמר, עפר ואפר. דוד המלך אמר, ואנוכי תולעת אלו איש. משה אומר, אני כלום. משה ואהרון, אנחנו אפילו לא תולעת ולא עפר ולא אפר. אוויר. אז איך משה רבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא בתקיפות? הוא אומר, מאז באתי אל פרעו לדבר בשמך, הרע על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך, ותראה איזה מילים גם, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? הוא מתלונן. וזה פלא גדול, איך, לא ראינו מישהו שדיבר כך אצל הקדוש ברוך הוא. אלא, תירוץ הוא פשוט, דווקא בגלל שהוא ענב, דווקא בגלל שהוא שפל בעיניו, היה מאוד אוהב את ישראל. מסר נפשו על עם ישראל עד הסוף. ולכן, תראו, כשהוא הולך להיפטר מהעולם פרשת וילך, המדרש אומר, הוא אמר לישראל, שתיכנסו לארץ ואני לא אכנס, ואני נשאר בחוץ, אז בבקשה תזכירו אותי ותגידו, חס לו לאותו זקן שרץ לפנינו כסוס. כל רגע, פעם היו אומרים לו רוצים בשר, פעם רוצים מן, פעם רוצים בצלים ושומים, פעם אבטיחים. כל יום היו משנים לו את הבקשות 10 מונים. והוא אומר לקדוש ברוך הוא, כי תאמר אליי, שאו בחוקך כאשר יישא אומן את היונק. אז הוא אהב את ישראל ועשה את רצונם בכל. אז הוא לא יכל לסבול לראות את הבנים של אברהם, יצחק ויעקב בסבל כזה נורא, בשפל כזה, שנמצאים שם סובלים אצל הקדוש ברוך הוא. לכן הוא דיבר קשות. בא הקדוש ברוך הוא כעת, ענה לו גם כן קשה. מדבר אלוהים אל משה, דיבר איתו קשות, כך אומר רש"י, משפט, דיבר איתו משפט, על שהקשה לדבר ולומר, למה הרעות על העם הזה. ויאמר אליו, אני השם. תדע, אני לא משתנה. אני, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני רחמן. ואני רחום. כל מה שאני עושה בצדק. ואני אמרתי לך, מראש, שלא ייתן אתכם פרעה להלוך, ולא ביד חזקה. עד שאני אראה את ידיד וגבורתי וכוחי על כל מצרים, וידעו שאני השם. כי הם היו כופרים. הכפירה הכי גדולה בעולם הייתה במצרים. והיו מאמינים כל היום בכשפים, בשדים, במזלות, בכוכבים, כמו שיש היום טיפשים. לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, והוא אומר, זה נולד מזל קשת, זה נולד במזל דלי, והוא במזל חבית. וכן על זה הדרך, השם ישמור. ולהי, יש לנו הקדוש ברוך הוא למעלה, ישראל מעל המזל, והוא בידו לשדד מערכות הטבע, לכן שמו שדי, אחד משמותיו, שדי. מה זה שדי? משדד כוחות הטבע. אפילו נולד אדם במזל של עניות, נולד במזל של חולי ומחסור,
נולד במזל של חלשות. ואם הוא צועק אל השם, מתפלל לשם, נותן לו כוח. הופך לו את המזל מרע לטוב. אין אדם שלא, בגמרא אמרתי לכם, בגמרא מסכת שבת, קופנון ב', מביאה שלוש עובדות עם שלושה שהיו צריכים למות וניצלו. או שהיה להם איזה אסון או איזה מזל רע. בגמרא מתרצת בסוף, אין מזל לישראל, ישראל מעל המזל. יש בכוח האדם על ידי תפילה, על ידי מצוות ומעשים טובים, לשנות את המזל. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני השם. השם, הוויה, זה שם כולל הכל. הרי לקדוש ברוך הוא יש שבע שמות. שכל פעם, תלוי לפי ההנהגה, תלוי בנו. אז הוא מתנהל איתנו באותו שם. פעמים שמידת החסד מתגברת, אז שם אל מתגלה בעולם. אל מלא רחמים. אל מלך יושב על כיסא רחמים. פעמים שהרשעים בעולם, אז הוא משתמש איתם בשם אלוקים. זה גבורה, דין. פעמים שהכל רחמים, אז זה הוויה. הוויה רומז, היה, הווה ויהיה. כך כותב רבנו ארי. ולפעמים צריך להראות את גבורתו וכוחו בעולם, אז הוא מראה את הצבאות שיש לו למעלה, אז מתגלה בשם צבאות. בשם צבאות אף פעם לא לבד, כך כותב הרדב"ז, או אתה תראה בפסוקים, אדוני צבאות, עמנו משגב לנו ליעקב סלע. וכן בתהילים תמצא, אלוהים צבאות. אז פעמים זה השם צבאות, פעמים אלוקים צבאות. בצד ימין, איך אומר הרדב"ז, זה השם צבאות. והרב חידה עליו השלום כותב דבר מדהים מאוד, שאם אדם רוצה שתפילתו תתקבל, יבקש בשלושת הפסוקים האלה. כמו שהגמרא אמרה, יש שלושה פסוקים, אל יליזו מעיניך אף פעם, תמיד תאמר אותם. אני שהייתי ילד קטן, והייתי, אבא היה יושב בבית הכנסת, יושב לומד. אז היה שולח אותי הרבה פעמים מהחדר שלו לבית הכנסת להביא איזה ספר או סידור או משהו. אז שלא יהיה, אפילו שמותר להיכנס לבית הכנסת ולהציא בשביל צורך מצווה, אבל בגלל שלפעמים זה לא לצורך מצווה, או לקרוא למישהו או למסור למישהו איזה חפץ או מה, נכון שזה מצווה, אבל זה לא מצווה מהמצוות המעולות, אז הרגיל אותנו לומר תמיד, כשאתה נכנס בית הכנסת, שלוש פסוקים. אדוני צבאות עמנו, סגרם יעקב סלע. אדוני צבאות שאדם בוטח בך, אדוני הושיע המלך יעלינו ביום קוראנו. אלה שלושת הפסוקים, הגמרא אומרת, הם אמרו אותם שלושה אבות. אברהם אבינו אמר, אדוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. מה נכנס יעקב? הלא הוא היה אברהם, ועדיין לא נולד יעקב, עדיין, איפה? אברהם היה בן 100 עד שנולד לו יצחק. בן 160 עד שנולד יעקב. כשהשליחו אותו לכבשן האש, באו המלאכים ואמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אברהם אבינו עולה בלהבות, לא יהיה לך את יעקב אבינו. אז בבקשה, בשביל יעקב תציל את אברהם. אז אמר להם כן. כך כתוב בנביא, השם אלוהים, יעקב אשר פדה את אברהם. שואלת הגמרא, מתי יעקב פדה את אברהם? אלא הגמרא מביאה את המעשה הזה. לכן אמר, אדוני צבאות עמנו, בכבשן האש, משגב לנו, הציל אותנו, אלוהי יעקב סלע. אחר כך יצחק אמר את הפסוק, אדוני צבאות שאדם בוטח בך. זה הטעם שאנחנו אומרים במנחה, לפני תפילת מנחה, מתחילים לנצח. ואיזה מזמור? דני, דן. איזה מזמור? איזה מזמור? למצוא הגתית מקורח מזמור. מה ידידות משכנותיך, נכון?
מה יצבון, נחשפה וגם קלטה נושין חצות ונוראי, לביאו בשרי ירנו אל חיים הפירוש. אומר דוד, אני הייתי בבוקר בבית הכנסת, אבל עכשיו אני בא עוד פעם אחר הצהריים, כן, מתגעגע. ריבונו של עולם, אני מתגעגע אליך. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצות אדוני. ליביאו בשרי ירנו אל חי. מה אומר אחר כך? משכנותיך, מה? לפני זה. גם ציפור מצא בית, נו נו. אשר שאתה אפרים, זאת איך אמת זאת. כבלי. חכה, איפה אתה? אתה סתם מזכיר שם שמיים לבטלה. איפה אתה? לפני זה. מה ידע זו משכנותיך, אמת זאת, נחצפה וגם קלטנו שאין חצות מי. בי בשרי ירנו אל חי. גם ציפור מצווה עם דבור, כן לה. שרשת האפחיים ואותך על מצוות מקים לו היי. שאדם עוז דבח מסילוק גבירם. עוברי בעמק הבכה, זה בגינם. אלה שעוברים שמה, מעיין יש איתו, מי זה הצדיקים? בשבילם הם עוברים בתור גינם, סוחים את זה בשנייה אחת, ויוצאים מהצד השני. לא נשרפים בכלל, שמעת מה זה? מעיין יש איתו. אחר כך, בסוף, הפסוק האחרון, אדוני צבאות, אשרי האדם בוטח בך. זה תיקן אותו יצחק, לכן אנחנו אומרים את זה במנחה, שזה כנגד יצחק. אחר כך ידבר השם משה מורצה ובני ישראל ואמרת עליהם, כוח ואני לחמי. כן, צריך לעשות עברור במוח. הפסוק השלישי, בא יעקב אבינו ואמר, אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראנו. מתי אמר את זה? משה, וואו, וואו, וואו. אם היית איתי כעת בירושלים, או ב... איך קוראים לזה שם? ב... לא, בגוש עציון, בסיבובים שם. אתה יודע איזה קור שם? מה עושים החיילים שם? יניאלק. אתה יודע מה זה פרוות, 10 פרוות הוא שם סביבו, שלא חלילה יבוא רוח מהחשמל ויכנס ויקרר אותו. תהיה גיבור! אז מה יעקב אבינו? יעקב אבינו היה יוצא למלחמה. מתי הוא יצא למלחמה? יעקב אבינו הלך למלחמה נגד עשיו. יצא למלחמה אחר כך נגד האמורי. בזמן ש... שמעון ולוי שחטו את כל יושבי שכם ביום אחד 24,000 איש. אתה היית יכול להרוג 2 אנשים ביום אחד. 24,000, 2 בחורים צוטיקים, אחד בגיל 12, אחד בגיל 13. ויקחו שמעון ולוי אחי דינה איש חרבו. איש, כתוב רק איש, לא אנשים. אז אחד היה בן 13 איש, השני היה פחות ממנו. שמעון היה בן 13, לוי היה בן 12. שמעת דן? אז תתכונן. עוד מעט יבוא המשיח והוא יקרא לך. הוא מגייס אותך ראשון. ואני אחריך, אני הסגן שלך. אז אתה שומע? אז בקיצור, יעקב אבינו נלחם אשר לקחתי מיד האמורי. בחרבי ובקשתי. אז הוא היה במלחמה, והוא היה שולח גם את אותם למלחמה, היה אומר, אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קוראנו, והוא תיקן את המזמור הזה. יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב. ושם את שמו בפסוק הראשון, בפסוק האחרון, כך כותב רבנו חיים מבן עטר, זכותו תגן עלינו. יענך אדוני ביום צרה, יוד יוד, נכון? יוד יוד, בית צדי, נכון? יענך השם ביום צרה. אז יוד יוד בית צדי, אם תשים יוד עם צדי יהיה קוף. עכשיו איפה עין? אני צריך גם עין. אז יש לי קוף, יש לי בית ביום, וביום צרה ויום,
והראשון יענך, אז יש לי עוד. חסר לי עוד 100. איפה 100? אה? איך? 70. למה 70? יענך אדוני ביום צרה, יפה, 70 חסר. שגבך שם אלוהי יעקב. אנחנו לוקחים את העין מיעקב, ואז נהיה יעקב. אחר כך בסוף המזמור, גם כן רמז את שמו, אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קוראנו, יעננו ביום קוראנו, יוד עין, בית קוף. יעקב, אותיות יעקב. אז זה, ואחר כך, מי למד את זה מבנו? דוד המלך. דוד המלך שנלחם בעמלקים, איפה הם? בסוריה, בדמשק, דימשק. תערף פנש, דימשק? במדבר סיני. שם, דאש, איפה היה דאש? אתה זוכר את דאש? בגדדי. יש לו יורצייט, לא עשית לו 30, מה זה? בגדדי, מה אסמו? עכשיו יש ממלא מקום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. אז אתה שומע אותי, דן? אז דוד שלח את יואב להילחם עם עמלק. איפה הם היו עמלק? בדמשק. שלח אותו לשם להרוג אותם, ודוד היה מתפלל. מה היה אומר את המזמור הזה? למה צריך המזמור דוד עלך, אדוני ביום צרה אשגבך שם אלוהי יעקב? מה זה שם אלוהי יעקב? אומר בן חיים בן עטר, הוא השם שהיה אומר יעקב, אבינו עליו השלום, שהיה מתפלל, יעננו ביום קוראנו. מה, מי, מה, איזה שם? לא הבן, לא מובן. זה אומר, היה מכוון בשם אקיה. לכן דרי הרב חידה, בסוף הספר שלו, מורה באצבע, מביא שמה, שכשאדם נמצא בצרה מול האויב, יאמר, יא אדוני צבאות, אהיה אשר אהיה, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. יא אדוני צבאות, אהיה אשר אהיה, אשר אדם בוטח בך. יא אדוני צבאות, אהיה אשר אהיה, הושיע המלך יענם ביום קוראנו. אז יתפלל לשם אקיה, יא השם צבאות, ויגיד, אקיה אשר אקיה, ועל ידי זה יציל אותו הקדוש ברוך הוא. גם כאן. ויאמר אליו, אני השם. תתפלל אליי בשם הוויה, שהוא כולל כל השמות כולם. אז זה שאמרנו, יש אלוקים צבאות, יש שם צבאות, שם שדאי. שדאי הוא משדד את מערכות הטבע, כאשר למשל המזל מראה שלא טוב, אז בשם שדאי הקדוש ברוך הוא משנה לו את המזל. וכן, אז זה הדרך. כמו שראינו אצל אברהם אבינו, אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, אני ראיתי בהצטגננות שלי, מה הוא ראה? ראה בהורוסקופ, שהוא לא יביא בנים. והעובדה שהוא השם ישמור, הוא עקר. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, למה אתה טוען כך? אתה אמרת שנולדת בכוכב צדק, שהוא בעיה במזרח. מי שם את כוכב צדק במזרח? אני. אני כעת לוקח את כוכב צדק, מעביר אותו לצד מערב. ועכשיו אתה תלד. ואני אראה לך שאני יכול לעשות הכל, וככה היה. ולכן אומר הפסוק, אני אמר קראתיך בצדק. מה זה קראתיך בצדק? אתה נולדת במכורף צדק, אבל צדק היה, לכן אמר, ייתן לפניו, ייתן לפניו גויים ומלכים ירד, ייתן כעפר קשתו, יקש נידף. והתחילו אברהם אבינו להילחם, לא היה לו לא, וירק את חניכיו, לא היה לו לא נשק ולא כלום. אפילו המקרון הזה לא נתן נשק. אתה זוכר את די גול, שמו, איזה אף היה לו? וואי וואי. והמרשל טיטו, אתה זוכר אותו? יוגוסלבי היה. זה פיים. מה שמו וזכרו. כולם אנטישמים, היו שונאי ישראל. ובקיצור, שלטו שם צ'אוצ'סקו, אתה זוכר אותו?
ראש ממשלת רומניה, אסמו. וכן הזדר, כולם שם היו רשעים, כולם מתו בסוף, נרצחו, הלכו לעבדון, כפרה עלינו ועליך ביחד. אז שמעת? פרושו גם. מה? פרושו. מה נזכרת ממנו? לפניו היה סיר יוסף וסרינוביץ' טארלין. זוכר אותו? ברז'ניאב. אלכסי קוסיגין. זוכר אותם? מחשמם, איפה הם? לקח אותם האופל. הם בגיהנם כעת שם. בגיהנם עובד טוב מאוד. פרט כעת שהגיע לשם, מאז שהגיע ב-30 יום האחרונים, הגיע לשם, איך קוראים לו? סולימני. מה שמו וזכרו? ממזר אבן אל-כלב. רשע מרושעיה. כל הצרות במזרח התיכון הוא עשה. הכל. אז עכשיו הם שמה, יופי. יופי להם ויופי לנו. אז בקיצור, מתחיל להזכיר לי את ה... את אייזנהאואר, אתה זוכר? אייזנהאואר? הגנרל. את ניקסון, אתה זוכר? אתה היית בפרס, לא היה לכם רדיו אפילו. סקנים. כן. תשח, אתה זוכר? תשח? כן. איך קראו לו? הנה הוא לא זוכר, אתה רואה? איך קראו לו? מוחמד אלעזר. למה כבוד הרב? שהיו הולכים לסרטים, בסוף הסרט, הפיון שלו, הוא עשו הכי גדול שיש. אומרים פיון, כאילו אנחנו לא יודעים. הוא גומר את זה, מכילה שלו. והנה אתה לא יודע את השם שלו. בגדול הם גומרים אליהם. אוקיי, הלכת לקבר שלו להתפלל שם משהו? טוב. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם. הוויה זה שם שכולל את כל השמות. אז יש שם אל, יש שם אלוקים, יש שם צבאות, ואמרנו איזה צבאות, יש השם צבאות, ויש אלוקים צבאות, ויש את שדאי, וגם אדנות, א', ד', נ', י'. אלה שבעה שמות שאינם נמחקים. תחיזהר בהם. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, הוא אומר לו, למה אתה בפעם הראשונה שלחתי אותך כבר התפרצת? תראה, וערה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדאי. אני לא התגלתי להם בשם הוויה. אתה הראשון בעולם שהתגלתי לו בשם הוויה. ואני להם התגלתי באל שדאי, שם אל שדאי. ולמה הוא מזכיר לו אל שדאי? בוא נראה כמה זה יוצא אל שדאי. זה רבנו ארי אומר. אל, כמה יוצא? 31, נכון? שדאי כמה? 314. ותוסיף לו עוד 31. 345. משה. שמעת משה? אז אל תקשור את הראש, אל תפחד. אין קור. משה רבנו פה. אל שדאי יוצא גימטריה משה. אז אומר לו, להם אני גיליתי באל שדאי. זאת אומרת, אמרתי להם יבוא משה, ולא אני אגלה את השם שלי. אבל להם לא גיליתי. ושמי השם, יות כבב כה, לא נודעתי להם. וכל זאת הם האמינו בי, והלכו אחריי בעיניים עצומות. ועוד יותר, וגם הקימותי בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר הוא בא. אומר לו, ואתה צועק למה זה שלחתני? אז תדע, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבדים אותם, ואזכור את בריתי. וכן כתב רבנו הארי, שטוב אדם מכוון בברכת כהנים. אבל בסידורים הישנים של ליבורנו היה רשום שם בברכת כהנים שמות הקודש. אחד מהם א', נעקת,
נעקת, נקתם. זה ממונה לקבל התפילות של ישראל. טוב לכוון בו בברכת כהנים. א', נ', ק', ת', מ'. שמע השם את נעקתם. אחר כך יש עוד שם שהוא יוצא מהאותיות של ברכת כהנים, פסים. מה זה? זה לשון לחם, פרנסה. פס, פעם היו קוראים ללחם, לכיכר, פס. מכניס לתנור פס, מוציא פס פיתות, פיצות ארוכות של התימנים, ראית פעם? הוא לחם בוכרי, אתה רוצה. אז פיתה ארוכה כזאת, פס, זה פסים. ויש אחרי זה עוד שם, פס פסים, זה ביגוד. ביגוד, הלבשן, עלה, כיסויים, סמיכות, מה שמשה שם על הראש ועל הצוואר, צעיפים, מה אתה צריך, הכל, מלא. אחר כך ישמע דיוניסים, דיוניסים עושה לנו ניסים, כל הזמן עושה לנו ניסים, זה אלה השמות האלה. אתם תראו בסידור של, לא, אל תדבר מהר, תחשוב לפני שאתה מדבר, פעם שנייה היום, בסידור של יום כיפור, אתם תראו שם בכל ציון, יש שם למטה בברכת כהנים את השמות האלה, שאדם מכוון בהם בשם ברכת כהנים, זה טוב כל יום. אדם יתרגל לזה, אז גיא יכוון בזה מהר. ואז יסתדר איתו. ואמר לכן אמור לבני ישראל אני השם. והנה כאן אמר להם ארבע לשונות של גאולה, לכן אנחנו שותים ארבע כוסות בליל הסדר. אתה יודע שעוד חודשיים זה ליל הסדר? מה? אתה צריך לקנות כבר אגוזים ושקדים. ולקנות יין ולקנות חרוסת ולסדר, יש לך חרוסת? ממה אתה עושה חרוסת? חרוסת מה לא בפנים, הכל שם. מה? בתוך חרוסת הכל, זה גוזים. מביאים לך חינם מפרס? אל, יש, אני יודע, דרגום, אני יודע מה. אבל הבסיס, ממה? הכל יש בפנים. מה זה בפנים? אבל מה יש, בהתחלה מה יש בפנים? טוב, אז בואו נראה מה הוא אומר. והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, זה לשון ראשון. והצלתי אתכם מעבודתם, זה שתיים. וגאלתי אתכם מזרוע נטויה בשבטים גדולים, שלוש. ולקחתי אתכם לי לעם, זה ארבע. הגמרא אומרת, למה אמר ארבע לשונות כאן? ארבע לשונות של גאולה? כנגדם אתה צריך לשתות בליל הסדר ארבע כוסות. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. והם שני פסוקים, פסוק וב ופסוק זן. אז הנה, ולכן אמר לבני ישראל אני אדוני והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם וגאלתי אתכם זרוע נטויה, זה שלוש יש פה בפסוק הזה. נשאר עוד אחד. זה לעתיד לבוא, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם אלוהים וידעתם, כי אני אדוני אלוהיכם, מוציא אתכם תחת סבלות מצרים. עכשיו, למה הוא קורא לזה סבלות מצרים? תשמעו מה המפרשים אומרים. סבלות מצרים, מה, המצרים סובלים? אנחנו סובלים. אלא המצרים כל כך העבידו את ישראל בפרך, עד שישראל התרגלו לזה, ולא הרגישו. שהם סובלים, וזה הכי קשה אצל החולה. מובא שהיה פעם מלך, היה לו בן שובב, כמו כל המלכים. שובב, הנה זה, לא עשה הרי, לא עשה להם צרות, גירשו אותו הבריטים, אני יודע מה. מכיר אותו? טוב שאתה לא מכיר. אז מלך, יש לו בן יחיד, עושה מתפנק על אבא שלו. אז הוא היה עושה לו צרות, מה עשה המלך? הגלה אותו לאיזה אי. יש לו מלא איים ביוון, כמו ביוון, יש איים יוונים. שלח אותו לשם. והילד היה שם, הוא היה שוויצר, כל דבר מתקוטט, איפה שם הכפריים יש. אמרו לו, בוא הנה, אתה צריך לעבוד.
והוא מינה עליו אנשים, והיו מעבדים אותו. מה אתה עושה? לא יודע לעשות כלום, אז תראה את הצון. אז לקח חליל, תלה את זה בצוואר שלו, והיה לו איזה תיק, נתנו לו איזה תיק ששם שם בפנים איזה כמה בייגלה, ועוד כמה קשקושים, לפעמים תמרים, לפעמים צימוקים, אני יודע מה. והיה אוכל בדרך והיה שר לה, ושומר על הכבשים שלא יבואו אריות, דובים, זאבים, לטרוף מהצון. היה שומר עליהם. עברו 7 שנים. אז הוא לאט לאט, הוא היה עושה שיגונות, אבל היה מקבל מכות. על כל דבר מקבל מכות, למד לקח, שזהו. סוף דבר, יום אחד המלך החליט לבוא לראות את הבן שלו. אחרי 7 שנים, בא המלך לשם לאי. אלה מרקו את האיש, טיטו את המקום, הבריקו, כמו עכשיו ירושלים, אתה יודע מה זה, ניקו אותה, וואו, וואו, וואו. מה שלא הייתה אף פעם בחיים. אז זה, אם למלך בשר ודם, כך עושים, מה יהיה כשיבוא המשיח? וואי, וואי, וואי. אז ניקו אותה והבריקו אותה, צחצחו אותה לחלוטין. ואז הגיע המלך, ביקר ועשו לו תופים בתזמורת, מכבי אש, משטרה, ומה היה שם עוד? קומפוזיטורים. פעם אתה זוכר, היה תזמורת המשטרה. בימיך היה? לא היה. אתה מתי עלית לארץ? לפני כמה זמן? כמה? כמה מה? מתי עלית לארץ? באיזו שנה עלית? אז מי? אני? 80? כן. יפה לך. זאת אומרת, 40 שנה אתה בארץ. 40 שנה עקוד בדור. טוב. אז היה פעם, היה למשל ביום העצמאות וביום זה, היה פעם יום העבודה, זה היה נקרא 1 במאי. היו עושים מצעד. אז הם הולכים, תזמור את המשטרה, ויש שם בראש הולך המפקד, יש לו איזה דף כזה, יענו, לפי תווים עובד, ועושים בום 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 בום, והם כולם, כל אחד עם המפוחית, אחד מסכן מוציא את הלחיים שלו, אחד זה, ויש להם כל מיני כלי נשיפה, והיו צועדים. אתה שומע אותי או אתה היום עייף? אז בקיצור, הוא מסתכל עליו, אין לא נורא. בקיצור, אז היו זה, אז הביאו לו הכל, ועשו כל מה שצריך לעשות. בסוף הלך לראות את הבן שלו. אמר לו, יאי בני, מה שלומך, מה נשמע? אמר לו, הכל בסדר, אבא. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה איזה משהו, מתנה, איזה דבר, אני אקח אותך, קנה לך. אמר לו, אבא, התיק, הערכות הזה, כבר יש לי אותו 7 שנים עליי, הוא כבר מרופט, אתה יכול לקנות לי תיק חדש? אמר, וואי וואי, הבן חולה, חולה, חולה. מה, למה חולה? אמר לו היועץ. אומר לו, תראה, קום לבקש ממני שתקח אותי לבית, תחזיר אותי לארמון, אני הבן שלך. הוא עדיין חולה, הוא לא מרגיש שהוא כעת בגלות. הוא התרגל לגלות, הוא אומר לי כאילו, תעזוב אותי פה, רק תן לי עוד תיק יפה. אומר אותו הדבר, אנחנו בגלות. יושבים בגלות ולא זה, מה הוא מבקש? הוא מבקש שלא יהיה נזילה בגג, שלא יהיה שיטפונות בכביש, והאוטו יתקלקל, נתקע בתוך, נחלה על הבוץ, שיהיה לי אוטו חדש, וזה הכל, והמשיך אותו דבר. אז אותו גלות, אותו צער, ושארנונה יעשו לי הנחה. זה כן. שילמת ארנונה? עוד לא. מה אתה אומר? כן. תזריז, מגיע לו שמה, צלש. דבר עם ראש העיר, שייתן לו מתנה. כל הכבוד. אז בקיצור, אמר זה חולה, אומר אותו דבר ישראל, בא להם פרעו, בא פרעו, מכה אותם. בא משה רבנו להציל אותם. מה הם אומרים? לא, ירא השם עליך וישפוט. אשר יבשתם את רחנו בעיני פרעו, בעיני עבדיו, לתת חרב בידם להורגנו, תעזבו אותנו. אנחנו פה בסדר עם פרעו ואנחנו עובדים.
אז אומר זה סבלות מצרים, מוכנים לסבול, ממשיכים לסבול ושותקים. אני אגלה להם שהם היו כעת בגלות, ואז יבינו את כל מה שהיה פה. ודבר משה כן על בני ישראל, לא שמעו על משה מקוצר רוח מעבודה קשה. מה פירוש מקוצר רוח מעבודה קשה? מרוב שהיו רגילים לעבודה, לא הרגישו שהם סובלים. הכל בסדר. זה כמו חולה, הוא אומר הכל בסדר, הוא לא צריך, הוא לא הולך לרופא, ואז המחלה חס ושלום הולכת ומתגברת עליו, אז זה לא טוב. לכן, והנה, מה היה? הכל היה נגד הטבע. איפה נגד הטבע? משה רבנו ערל שפתיים. בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא היה צריך לקחת, זה אחד נועם בחסד עליון, מהוקצע. איך אמר האוץ? לופח. כן. יענו יודע לדבר, יודע לזה, איך אומרים בערבית, אומרים, מן אלחג'ארי סוויפלוס, מהאבנים עושה כסף. צריך אחד, ככה פיקח, שיודע איך לעשות כסף, יודע איך ל... ולקח הקדוש ברוך הוא איש, משה רבנו, היה מגמגם, ערל שפתיים, ובכל זאת הנה הוא ניצח, והוציא את ישראל מארץ מצרים. לכן אמר עכשיו, אלה רשב את אבותם, יאללה תספור אותם, תגיד איך קראו להם אחד אחד, ואז על ידי זה אני אוציא אותם ממצרים. אבל רבותיי, צריך לזכור שהימים האלה אלה ימי השובבים, אנחנו כבר בשבוע השני של השובבים, עברו כבר 4 ימים ואנחנו באמצע היום החמישי, וצריך לנצל את הימים האלה הרבה. רק צריך לדעת גם שהשם ישמור, כל הראשונים כתבו שבימים האלה יש קצת מידת הדין, ימים קשים, לא ימים קלים. למה? כיוון שהם ימים של תיקון, אז אם אדם לא מתקן את מעשיו ולא משנה את דרכיו, אז הולכים איתו קצת יותר בקושי. לכן תראו כמה אסונות השם מצילנו. כאן איזה תאונות דרכים. שימו לב, רק ביום ראשון של פרשת שמות נהרגו 2 אנשים. עד היום הראשון. אחר כך כל יום תינוקות, ילדים, מחלות, אנשים מתו פתאום. הנה אתמול מסכן אחד מזקה. נסע, נכנס, תאונה עצמית, נכנס בגדר ביטחות, נהרג במקום. בגלל 40, משאיר ילדים יתומים. וכל יום יש לנו מקרים כאלה. זה אומר שצריך להתחזק. מה עושים בשובבים? שהרבה הולכים מטענים, אגיד לכם את האמת, הם טועים. הם טועים. חושבים, אני עושה טענית, ואני אמשיך את הדרכים שלי אותו דבר. אתפלל מתי שבא לי, אני אעשה מה שאני רוצה. פה לפעמים מעגל פינות, איך זה נקרא? עושה עסקים, מוריד מפה כסף, מוריד משם, מכניס לכיס עוד ועוד, וחושב שהוא מרוויח, והוא בסוף יוצא מופסד הכי גדול. למה הגמרא אומרת, אין ברכה בכסף שהוא לא של יושר. צריך להיות ישר ונאמן. פעם באו 2 שותפים אצל החתם סופר, ואמרו לו, הרב, אנחנו רוצים לעשות העסק בשותפות. מה דעת הרב? אמר להם, בסדר. אבל מה? אז אולי הרב ייתן לנו ברכה? אמר להם, בסדר, תביאו לי דף. הביאו לו דף, כתב שם בראש הדף א', ב', ולמטה ג', ד', וחתם את שמו, אמר להם, תשימו את זה ב... כניסה לעסק. אמרו לו, הרב, אפשר לתת לנו הסבר מה זה? כי יבואו אנשים, ישאלו אותנו מה אנחנו שמים על בית ג' ד'. אמרו להם, מה תגידו? שאני חתמתי לכם על זה, מה? זה כתב ידי. כולם מכירים את כתב ידי. אמרו לו, אבל הסבר אפשר? אמר, כן. אמר, א', ב', אמונה, ברכה.
אם תתנהג באמונה, יהיה לך ברכה בעסק. אפילו אתה מרוויח קצת, הקצת הזה כנגד הרבה. אבל גימל דלת, גימל גזל, דלות. יהיה עוני. והגברה אומרת יותר מזה, שגם אם אדם גוזל ושם את הכסף שלו של הגזל בתוך הקופה, זה מקלקל את שאר הכסף. גם הכסף של יושר שהיה לו נרכב, והוא מקלקל לשם החיידקים. אחרי האדם צריך להיזהר מאוד, להיזהר מאוד שהכסף יהיה כסף של צדק. ויש גם מגמה מאוד פסולה אצל אנשים. הוא אומר, בסדר, גנבתי, אז אני אתרום את זה לצדקה. אוי ואבוי לו. אם הוא יתרום את זה, אוי ואבוי לו. למה אוי ואבוי? הוא רוצה את זה לצדקה. אומר לו, מה אתה עושה? כתוב בפסוק, בוצע ברך נעץ אדוני. אם אדם, הגמרא אומרת, אדם שגנב כיכר לחם מהמאפייה, והלך ונטל ידיים וברך, אין זה מברך, אלא מנעץ. פעם נכנסתי לחנות לקנות פיסטוקים לשבת. זה לא כך בריא, סידור, צריך לאכול יותר חי, אם לא, א', הורסים את כל הוויטמינים שלהם על ידי הקליעה. ב', שזה קלוי, זה השם ישמור, זה עושה סתימות בעורקים. אז הלכתי לקנות שם, בא אחד מטורף, אני מכיר אותו, פרחח, עבר שמה, שם את היד, זה היה לפני שהם שמו את ה... היום יש כבר ויטרינה כזאת, ארגז מזכוכית סגור, אבל פעם היה כל גלוי, אז עובר אחד לוקח, לפעמים לוקח חופן, לא אוכל. אז הגע אחד אמר, ברוך אתה השם, כלומר העולם בורא פרי העץ. לא עניתי אמן. הוא תקן עליי. אמר, הוא לא ענה אמן. אמרתי לו, אסור לענות אמן אחריך. הוא חשב שהוא כאילו תפס אותי באיזה עוון שעשיתי. הוא ברך, ואני לא עניתי אמן. אבל אני עשיתי את זה במתכוון, וכך צריך לעשות. אמרתי לו, זה גניבה. למה אתה אומר עליי, מה אני גנב? אמרתי לו, כן, לקחת בלי רשות. אומר, נכון, אתה מסכים? אמר לו, כן, הוא רוצה רק שיסתלק ממנו. זה השם ישמור, אבו ג'ילדי, זה, אתה יודע מה זה. אתה זוכר, היה פעם, זה לא בזמנך, כשהיינו ילדים, היה אחד שודד ידוע, אבו ג'ילדי. היו המשטרה, היו מחפשים אותו. מחשמו וזכרו ערבי, בן נעבת המרדות, מחשמו ושם אמו. וזהו, עד שמת בסוף. אבו ג'ילדי, אתה יודע מה זה ג'ילדי? ג'ילדי זה עורי, היה פושט עורות של אנשים. לא רק עושה אותם ערומים, מוריד להם את העור. אז בקיצור, אמרתי לו, כן, הוא מפחד ממך, לכן הוא אומר, נכון שאתה לא מפחד ממני? אתה לא רב אתה, אמרתי לו, בסדר, אני לא רב, אתה לא יהודי. וזה מלמד לקח. אז לכן צריך לדעת, מי שמברך וגוזל ומברך, אסור לענות אמן אחר ברכותם. והכסף שלו לאבדון, הולך לאבדון. לכן הזהיר אותנו פה, צריך עכשיו ימי השובבים, להיזהר, דיברנו על עניין הדיבור. גם כמה צריך להיזהר רבותה, לא לדבר בבית הכנסת. ובעיקר בימים האלה, ועוד יותר ביום שבת. למה? הזוהר פרשת בחוקותיי כותב על הפסוק. הנה זה עומד אחר כותלנו משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אומר, מה זה עומד אחר כותלנו? זה כותל המערבי. איך אומר הזוהר? אחר הכותל נמצא הקדוש ברוך הוא. אתה מתפלל בכותל, הוא שומע אותך והוא רואה אותך, הוא רואה כל מה שאתה עושה. משגיח מן החלונות, עכשיו איפה יש חלונות? אומר הזוהר, זה בבית הכנסת. שבחלונות של בית הכנסת, צריך להיות לו חלונות. חלונות בית הכנסת, הקדוש ברוך הוא נמצא שם, ועומד ורואה, ושומע את כל התפילות של עם ישראל,
כל מי שמבקש, הכל. לא משנה, אתה עומד ליד האחל, אתה עומד במקום אחר, איפה שאתה עמוד, השם שומע אותך. לא צריך לעשות זה. בקיצור, ומה זה מציץ מן החרקים? איזה חרקים מדובר? חרקים זה כמו סדקים קטנים. ממשיך הזוהר פרשת בחוקותיי, קוף י' ד', הוא אומר, זה חרקים של כותל המערבי. בתוך, בין אבני הכותל, אתה תראה, יש כמו חורים כאלה דקים ארוכים. אלה חרקי כותל המערבי. מביא מעשה שפעם מעשה ברבי יוסף, שהיה עומד ליד כותל המערבי, הוא היה אחרי חורבן, והיה מתפלל לקדוש ברוך הוא ופוחה ומתפלל, ופתאום הוא שומע קול מאחורי הכותל בוכה. מי זה בוכה כאן? אז הוא ראה שם כמין טבעת בכותל, אני לא יודע מה הפירוש זה, כך כתוב שם. משך את הטבעת לראות מה יש שם, וראה אור גדול של הקדוש ברוך הוא עומד ובוכה ואומר, אוי לי שחרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתי את בניי לבין אומות העולם. אז בא רבי יוסף ואמר, תיזהרו בכבוד הכותל, שם נמצא הקדוש ברוך הוא. פעם אחת אמר לי אבא עליו השלום, תדע, אני לא עושה השוואות, אתה יודע שאין כמו רשבי בעולם, קבר רבי שמעון זה משהו מדהים, ואין כמו קבר רחל, ואין כמו קברי האבות, הוא הזכיר את שלושתם, אבל תדע שאין כמו הכותל המערבי יותר מהכל. ופה תראו שהיה רבנו חיים בן עטר עליו השלום, מעשה ידוע היה בירושלים, שיום אחד בא אליו יהודי אחד, היה בוכה, אמר לו, הרב, מה יהיה? יש לו ילדים קטנים, הוא עני, והוא לא מרוויח כסף, הוא מוכן לעשות כל מיני עבודות, הוא לא עצלן, מוכן לעבוד כל עבודה שתהיה, אבל מה יהיה? אמר לו, מה יהיה? בסדר, בוא, חכה לי פה, הוציא פתק וכתב. אמר לו, קח את הפתק הזה, ולך תשים אותו בין אבני הכותל. לקח את זה ושם. עכשיו מפה כל אחד שם פתק, זה לא כל אחד. אני צריך את רבי חיים בן עטר שיכתוב פתק. ואם אתה הולך לכותל, תפלל בעצמך, תפלל, מה אתה שם פתקים? זאת ועוד, יש איסור לשים פתקים בין ה... אתה הורס, למה? יוצא שם עפר, ומנתץ אפילו מיליגרם אחד. הורדת מהעפר שיש בכותל, אתה מנתץ, כי זה הקדש. זה בנו את זה מכספי ציבור וזה הקדש, זה מקום קדוש. ויש הרבנים מבריסק נזהרים לא להכניס את הידיים בין אבני הכותל. הם אומרים שזה, יש שם הקדושה של הר הבית. אבל מרן רבנו עובדיה עליו השלום הביא הוכחות וראיות שאבני הכותל הם מחוץ לתחום הר הבית. זאת אומרת, בנו אותם בשטח החול שלנו, ולא בשטח של תוך הכותל, תוך הר הבית. רק אחרי הכותל זה כבר מיד מתחיל הר הבית, מילימטר אחד אחרי. והאבנים עבות מאוד. אותו גודל, אתה רוצה לדעת איזה עובי? אותו גודל של האורך והרוחב, זה האבנים, הן מרובעות. איך הרימו אותם? אי אפשר להסביר. גיבורי חיל וחכמים היו. ועוד דבר, שים לב, תסתכל על הכותל המערבי, ותראה שבין כל שורה אחרת שבאה אחריה, היא נכנסת יותר בפנים, במרחק של עוד 5 סנטימטר. זאת אומרת, הם לא בנו את זה בצורה זקופה ישרה, אחרת יכול ליפול, האבנים ייפלו. מה הם עשו? תראה איזה חכמים הם היו. הם כל שורה נוספת, הכניסו אותה עוד 5 סנטימטר בפנים, כדי שהם ישענו שם על משענת שם, על האפר שהיה שם, ולא ייפלו לכיוון המתפללים שבאים להתפלל שם. אז אחר כך הלכו וראו, הפתק הזה אף, ומצאו בירוש, ברצפה פתק
שכתוב כך, לשכינה קדושה אחותי רעייתי יונתי תמתי. הוא מבקש מהשכינה הקדושה שנמצאת על הכותל, והוא קורא לה אחותי רעייתי יונתי תמתי. לא כל אחד יכול לכתוב את הנוסח הזה, רק הוא שהוא היה דבוק בשכינה יומם ולילה, שהולך לישון והולך לאכול, הולך ללמוד ויושב ועומד להתפלל, תמיד היה דבוק בשכינה. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. נא להעתיר ברכה על ראש האיש הזה, הוא כתב את שמו, וחתם חיים בן עטר. ואז הבינו מעזרא רבי חיים בן עטר עליו השלום, קודש קודשים. אז כך אדם צריך להתפלל על עם ישראל, תמיד להתפלל. על העניים, על החולים, על המסכנים, על הרווקים, על הרווקות, על אלה שאין להם ילדים. כל עם צריך לבקש רחמים. כמו שאני מבקש על עצמי, מבקש גם על אחרים. לכן צריך האדם למסור נפשו בשביל זה, וללמוד משה ואהרון, איך הם היו, היו זה. עכשיו יש ויכוח גדול בין המפרשים. למה? אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, קח את מתיך ועשתך לפני פרעה, יהי לתנין. ויבוא משה ואהרון פרעה ויעשו כן, ויקח גם פרעה ויהי לתנין, ואתם כן תנין. מיד תנינים. עכשיו, לפני זה, בפרשת שמות, הוא אומר לו, יהיה לנחש. פעם הוא קורא לנחש, פעם הוא קורא תנין. ויאמר אליו אדוני, מה זה בידיך? ויאמר מתה. ויאמר אשליכם ארצה, ואשליכם ארצה, והיא לנחש. וינוס משה מפניו. אומר לו, אחוז בזנבו, שחי ידו יחזק בו, והיא למתה בכפו. אז מה זה היה? זה היה תנין או מתה? או נחש? המפרשים כתבו שזה פעמים הפסוק קורא לתנין נחש, פעמים קורא לו תנין. אבל זה היה מנחש. אבל הברבנל לא הסכים בפירוש הזה. זה מה שאני אומר לכם, כתבו ראשי, גם רמב"ן וגם רבי אברהם בן עזרא. אבל הברבנל, ויש עוד סיעה איתו, שכותבים שלא. זה היה שני סוגים. היה גם תנין והיה גם נחש. אז פעם זה היה תנין, פעם זה היה נחש. ולמה הוא קרא לו תנין? מפני שפרעו היה לו עבודה זרה בצורת תנין. ועד היום, ימח שמם וזכרם, אלה הארכיאולוגים המצרים, הלכו חפרו ומצאו, ויש לנו צילום של זה. אתה רואה צורת פרעו יושב על כיסא ולידו יש את הצלם שלו, זה העבודה זרה שלו, זה חצי, זה כאילו בן אדם, אבל הראש שלו ראש של תנין עם ידיים של תנין. אז אתה רואה שהם היו עובדים את התנין, ולכן הנביא צועק לו, בואי נביא על פרעו התנין הגדול הרובץ בתוך יאוריו, אשר אמר אני יאורי ואני עשיתיני. פרעה עשה עצמו אלוהים, והוא היה אומר שהוא אלוהים, ולכל המלאכים היה כותב שהוא אלוהים, והוא היה אומר שהוא ברא את עצמו ואני עשיתיני. והיאור זה היה בשבילו קודש, ולכן הקדוש ברוך הוא הלקה אותו שכל בימי היאור הפכו לדם. זו הסיבה שבפרשה שלנו הוא נקרא שבע מכות: דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד. וברד נגמר, לכן ירד היום, השבוע ירד שלג, ירד ברד, זה ברד. אחר כך, בשבוע הבא, נשאר עוד שלוש מכות. בו, כמניין בו. בו, שלוש. מה נשאר שמה? נשאר הרבה חושך מכת בכורות. אז עכשיו ימי השובבים, אמרנו, ימי השובבים צריך אדם מזהר בעיקר לשמור על העיניים. רבותיי, העיניים זה דבר הכי הכי קשה והכי הכי חמור. התורה לכן נזהירה אותנו, ולתתוגו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. והגמרא אומרת שיש שני סרסורי עבירה, הלב והעין. העין רואה ואז הלב חומד,
זה דבר ידוע אצל גנב. פעם היה לי איזה שכן, מסכן, נכנס אצלו גנב. והגנב הגיע, והוא בדיוק השכן היה, אז הגנבים של פעם היו קצת בישנים. היום זה מסוכן מאוד. אז הוא נכנס, ראה אותו, הגנב ברח. אבל התברר לא פחות ולא יותר, הוא הצליח להגיע לארון של הגברת, ושם פתח את הקופסה של התכשיטים. הוא בא לקחת את הזהב, הוא ברח. בא השוטר, אמר לו, תדע, תוציא את התכשיטים מפה, לך שים אותם בבית אחר. הגנב הזה ראה את התכשיטים, הוא לא ינוח ולא ישקוט עד שיקח אותם. אבל אני אומר לך, עצה טובה, ובאמת ככה היה. הוא הלך, מסר את זה לאחותה, ואחרי זה הגנב הזה עוד פעם בא ופרץ, הפך את כל הבית ולא מצא. אז מה העניין? ראייה. אדם רואה משהו, משתגע. ואז הוא לא יכול לשלוט ביצריו. איך הגמרא אומרת? הגנב הולך בלילה. הוא עלה למיטה לישון, כבר לקח את הכדורי שינה, ושתה חצי בקבוק שיבס. 25. פתאום הוא נזכר שהלילה הוא לא עשה איזה מכה, הוא קם, מטפס על המרזב, פעם היה מרזבים, ופורץ לתוך איזה בית, גונב, אחר כך הולך לישון. הוא לא יכול לישון בלי שהוא יעשה איזה גניבה. אז ככה זה הרשעים. הוא לא יכול להשלים את השינה שלו אם הוא לא עשה איזה, ואם לא אז בלילה, בחלום, הוא גם כן. אז אומר לכן, אדם צריך לשמור את העיניים. העיניים של האדם ברשותו, ולא להסתכל איפה שאין לו להסתכל. וישפיל את מבטו. ואז על ידי זה יזכה. איך כתוב בפסוק, הוא משרים משפוט, זוכה לראות אורות, וזוכה למעלות גדולות, שאף אדם לא זכה עליהם. וזוכה לשבת במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. מלך ביופיו תחזינה עיניך, כך הגמרא אומרת עליו. על מי ששומר את העיניים ולא מסתכל איפה שלא, ככה היה יוסף הצדיק. מסכן יוסף, בא מרשעת, בסוף מה היא שמה לו? שמה לו פה ברזלים, סכין. אמרה לו, אם אתה תוריד את הראש, כי הוא היה בא, עומד מולו, ולובש את כל יום בגד אחר, מה שלבשה בבוקר לא בצהריים, מה שבצהריים לא בערב. ובא מולו, והוא היה מוריד את העיניים. אמרה לו, הוציא לך את העיניים האלה, כי אתה משתגעת מהם. אמר לה, השם פוקח עברים. אשים אותך בבית האסורים, אמר לה, השם עתיר אסורים. אמר לו, אני אגלה אותך במדבר, יאכלו אותך דובים. אמר לה, השם שומרת גרים. תעשה אותו יתום, משתו אלמנה. אמר יתום ואלמנה יעודד, ודרך רשעים יעבט. ולא שמע ולא זן עיניו. תראה בסוף מה קרה, נהיה מלך המצרים. ולא עוד אלא ביום שנהיה מלך. כל בנות מצרים יצאו לראות את היופי שלו, כי יצאה שמועה, והיה ידוע, אולי היה אדם יפה תואר בדור, כמו יוסף הצדיק. אז כולם באו לראות אותו. אז עלו על החומה. בנות צעדה לשור. מה זה שור? חומה. וזרקו לו תכשיטים שיסתכל עליהם. לא, איזה פרחים? מצרים יודעים לזרוק פרחים? זרקו את כל התכשיטים, כל הבנות. והוא לא הסתכל. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. ולכן הגמרא אומרת, מי ששומר את העיניים, לא ישלוט בו עין הרע לעולם. מה מפורשת? מביא לרעיון. לכן בימים האלה רבותיי של השובבים, זה העיקר העיקרים, יותר מתעניות, יותר מהכל. לשמור, לשמור את הפה, את הדיבור, בעיקר את האכילה. לכן אני חוזר עוד פעם, עניין של תרומות ומעשרות, צריך מאוד להיזהר. כדאי לעשות תנאי, מעכשיו, הרגע הזה תעשו תנאי. כל מה שיש לי בבית, מה שאני אקנה גם, ובשבת, ואני אולי לא הפרשתי חלה, ואגיד לכם, אמרתי לכם את האמת, שהבת,
מאפיות לא מפרישות חלה, מספרים לנו סיפורים, והבלצים נותנים להם הכשרים בלנק על הנייר, דרך הטלפון, וכן על זה הדרך. והכל נהיה זיוף אחד גדול, מכשילים אותם. שזה האדם מתפלל והתפילה לא נשמעת. אז מה נעשה? נגיד שכל מה שעתיד להיות, ללכת להשפעה, לאבדון, אז הרי זה תרומה ומעשה כמו שתקנו חכמים. ולך תדע, תבלינים, לפעמים יש תבלינים שהם גזלים פה. לפעמים יש כל מיני מיצים וכל מיני תמציות וכל מיני חומרים. אמנם היום הרבה מייבאים מחוץ לארץ, זה של גויים, זה פטור ממעשר, אבל יש הרבה שזה תוצרת הארץ. מה, תפוזים, זה הכל תוצרת הארץ. אתה יודע מה עושים מתפוזים? מה לא עושים מתפוזים? ומהקליפות של התפוזים, מה לא? וכן, אז זה הדרך. לכן אדם יהיה חכם לעשות הכל, להכין הכל מראש. עכשיו, גם ט"ו בשבט מגיע, אז תדעו מעכשיו, אני מזהיר אתכם. רבותיי, נכנסים לחנות והולכים לשוק, ויש שם איזה יופי של פירות. נכון, דן? אתה ראית? איפה? בחנויות. שמים לך שם החנויות של הפיסטוקים, והזה, שמים לך שם כל מיני פירות, איזה צבעים מרהיבים. אתה רואה תותים אמיתיים בצבע אדום. אתה רואה קיבי, פרוסות של קיבי, ירוק, מבריק. ורבותיי, זה פלסטיק. יש שם גם אגס, הכל מפוחלץ. ויש לך גם אפרסק. אתה רואה את הפרוסות של האפרסק? היי! הכל צבעים. וזה מכיל זרחן, זה חומר מסוכן מספר אחת. חובה על הרבנים להזהיר על זה. רב זה לא רק בשביל להגיד כשר וטרף, אלא רב זה גם בשביל להזהיר דברים שמזיקים לגוף. כי התורה אומרת, נשמרתם מאוד לנפשותיכם. מתברר שכל זה חומרים שנכנסים אחר כך, סותמים את הלב, את מערכות כלי הדם, וגם מביאים את המחלה ממארת. היום היא הפכה להיות מספר אחת בתמותה פה בארץ. כל יום, אמר לי הרופא, כל יום נוספים עוד 500 איש שסובלים מהמחלה. כל יום. וזה הכל בגלל שאוכלים כל מיני מאכלים, הם לא מתפרקים בגוף, ואז זה יוצר כל אחד באיזה עבר שאצלו חלש, זה מכה שם ומתחיל לעשות מקנן בו ועושה לו את המחלה. והכן צועקים. אז מראש אל תאכל דברים כאלה. כל האוכל המהיר הזה שאוכלים, בא האדם הביתה, אומר בשביל מה אני אלך לבוא הביתה ואני אנטגן ואכין את האוכל, הוא רואה יש ג'אנק פוד, איך קוראים לזה? ג'אנק פוד, אוכל זבל, הלוואי זבל, זה אוכל רעל, מכיל זרחן, כל הפלאפל למיניהם, כל איך קוראים להם? הפיצות, זה מכיל חומרים מסוכנים מספר אחת, שמן טרנס, זה שמן שלא מתפרק בגוף, אפילו הבייגלה האלה שמחלקים לפעמים בית הכנסת, לעילוי נשמת, מי יודע לעילוי נשמת מי זה יהיה, מי שאוכל את זה או על מי שאכלו עליו. אמר לי הרופא, אני אומר לכם את זה, הנה אני יושב ליד ארון קודש, אמר לי, עוגיה אחת כזו מזרחית היום, אתה אוכל אותה, לוקח לגוף 9 חודשים לפרק את החומר שספג מעוגיה אחת. אז בתוך 9 חודשים האלה כבר הוא מקבל מחלה. אז תאר לך למה? כי יש שם כל מיני מרגרינות, ויש שם שמן טרנס וכל מיני שמנים, ואתה לא יודע מה הם עושים שם, זה שמן מכונות גם. וזה מסוכן לציבור. הנה, מכרו לנו בערב חנוכה,
שמן המאור, זה בכלל לא שמן זית. עמד אחד וצעק וצעק וצעק, שיצעק כמה שיצעק, חמור. השמן הזה הוא לא שמן זית בכלל, זה שמן מכונות. אפילו ריח של שמן זית אין לו. אני בדקתי אותו אישית, ולקחתי אותו למעבדה. מסוכן מספר אחת, זה שמן שיוצא, עושה את ה... את הסכנה של בר מינן, סכנת חיים, את המחלה ממארת. לכן מי שיש לו בבית שמן למאור, בבקשה הלילה ישפוך את זה הכל בביוב ישר, שלח אותו לשמה, לאלו נשמת סולימני. כן, את צריך להיזהר. לכן תיזהרו מכל הפירות האלה, ובכלל פירות יבשים לא טוב לקנות, זה גם תוצרת חוץ. איזה ט"ו בשבט זה? ט"ו בשבט אני אוכל פירות הארץ, אבל היום הכל יוון וטורקיה. אתה צריך את הטורקים עם מה שמה מזכרם, אתה יודע מה שהם עושים? לנו, תיירים שלנו נוסעים לשם, איך הם גונבים אותם, מה הם עושים להם, מה זה סיפורים, יש מפה עד הודעה חדשה. כל יום ביום עומדים עלינו לחלותינו. אכן צריך להיזהר, ט"ו בשבט תאכל פלח אחד של תפוז, חתיכה אחת של תפוח, תוצרת הארץ, וזהו. תמר יש לך של כאן, של איך קוראים לזה? בית שאן, בקעת בית שאן, אני הייתי שם, ביקרתי שם. הם מגדלים תמרים, תקנה לך תמר, תאכל תמר אחד, זהו, לא, אין שום מצווה. ואין חיוב לאכול פירות. זהו. והשאר, אל תפרנס את ה... וכל הדברים הכלויים למיניהם, תדעו, זה סכנת מוות. אין לך דבר הסותם את עורכי הדם כמו האגוזים למיניהם. וגם עוד דבר יש, תדעו, שזה כל הרופאים צועקים. לא לקנות אגוזים כלופים. כי כבר 50% מהוויטמינים הלכו, התנדפו להם ברוח. תקנה אגוזים עם קליפה, כולל פיסטוק, פיסטוק עם קליפה. בין פיסטוק עם קליפה לפיסטוק בלי קליפה, הבדל שמיים וארץ. הוא איבד את כל הטעם שלו, איבד כל המינרלים שלו. אז מה אתה עושה? אתה משלם כסף סתם בחינם, גם כפול, וגם משלם על דבר שהוא לא שווה. אז מה עשינו? לכן צריך להיזהר בזה. אז בימי השובבים להיזהר מאוד מה שאדם אוכל, שיהיה תרומות, מעשרות. עכשיו כל מיני המאפה למיניהם שאתה קונה קרקר, אני יודע מה, תוציא פירור קטן, תגיד הרי זו חלה. למה? הם לא מפרישים חלה. אני ביררתי שיהודי אחד שהוא היה עובד בברמן, שמשלח לו רפואה שלמה, שמואל בן אסתר, הוא היה עובד בברמן, והוא אמר לי שהוא ראה בפירוש את היהודי שעוד לפני 40 שנה שהוא היה ממונה להפריש חלה מהעיסה, פעם ביום היה מפריש. פתאום קרא לו המנהל העבודה, תיגש לעמדה של האפייה כי חסר לנו פועל, ולא הפרישו חלה. וזה קורה כל יום. במצות זה אותו סיפור. אני אופה מצות ואני אומר לכם מה אני רואה, מה קורה בשטח. הם לא מפרישים חלה, ומודפס מראש על על החבילה, ופרישה חלה כדין. לא יודע איזה דין זה של מי, של הבגץ או של הפצץ. אז בקיצור, להיזהר מאוד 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 באכילה, לאכול גם מה שבריא, כי האדם ייתן את הדין שמה. אבא היה אומר, מי שאוכל מאכל מקולקל ונהיה חולה, אז הוא לא יכול ללמוד, יענישו אותו בשמיים, שהוא היה חולה, אז הוא אומר, הייתי חולה, לא יכולתי ללמוד. אתה גרמת שתהיה חולה, שהוא אכל מאכל מקולקל. ואם חס ושלום מת לפני הזמן, טרם זמנו, גם על זה יענישו אותו. יגיד לו, הקדוש ברוך הוא, בוא תראה את הגיליון שלך. אתה היית צריך לחיות 122 שנה, והוא בר מינן, הוא מת בגיל 60 מהמחלה, כי הוא אכל מאכל, אוכל בן רגע, אז הוא קיצר את החיים שלו. אתה חייב לי עוד כך וכך שנים. וכן על זה הדרך.
מה אתה אומר? טלפונים זה גם כן עושה קרינה. צריך להיזהר רבותיי, גם אמר לי הרופא תזהיר את האנשים, הם שמים פלאפון לידם בשינה, בשעת השינה תדעו שאז יש פי 10 קרינה, כי כשאדם ישן, הראש סוחב את הקרינה פי כמה. הכי מסוכן זה הטלפונים, יש בטלפונים ביתיים של בזק, שהם טלפון אלחוטי. זה הכי מסוכן, יש לו קרינה נוראה. וכן הטלפון כשהולך להיגמר הבטריה, אז הוא פועל פי 10 ממה שהוא רגיל, זה מסוכן. ואותו הדבר שהטלפון מחובר לחשמל, אסור לדבר אז. תנתק אותו ותדבר. כי אז יש קרינה פי 10, והקרינה הזו עושה את כל המחלות. וכן רבותיי, לשמור את הגוף, זה רק הצלנו איש אחד, זה דיינו ביום הזה. כל המציל נפש אחת בישראל, כולו קיים עולם מלא. יהי רצון שיהיה לכם בשורות טובות, שעות הנחמות, וחודש טוב ומבורך, חודש שבט, שלום, ברכה טובה. כך אמר רבנו חיים פלאצ'י, הזכו ואימצו, ויהיה השם עמכם.